אין בעיה, מה הקשר? מה הקשר? לא, זה כן קשור. לא, אתה אל תגידי שזה לא קשור, כי שנינו יודעים שזה קשור. אז אוקיי, אז איזה חוף, אז סבבה, אז איזה חוף, מה אתה רוצה, מה, כאילו, לאן אתה רוצה שניסע? נו, אתה אפשר לנסוע גם למשהו כמו חיפה, איפה חיפה, חופשור. אז אוקיי, לא, כי אתה אומר דברים כלליים, אתה תמיד אוהב עם הדברים הכלליים שלך, חיפה, איפה בחיפה? אתה בדקת, אתה אומר ששום דבר לא סגור, אתה אמרת... כן, יש. אני לא מבין מה את אומרת, באמת, או שתסבירי את עצמך טוב יותר, או ששנייה תנסי לעשות את עצמך בצורה יותר ברורה. לא, אני לא יצאתי עדיין, אני... מאורגנת, את מוכנה? כאילו, עדיין לא ממש. מה כאילו? מה לא ממש? אבל קבענו... כי זה עוד דברים אחרים. ברכבת הקרובה, נכון? אבל אני לקראת. אני לקראת יציאה. אני ממש לקראת יציאה. לא תספיקי את הרכבת הקרובה. זה לא נכון שאני מפסיק. את לא זה לא תספיקי. נכון שאני מפסיק. למה אתה ישר מחליט? אבל למה ישר להחליט? זה לא נכון. אני מסיימת להרגיל את הדברים שלי, זה באמת כבר שאלות. אני מסיימת את הכי, ואני יוצאת. אבל אני סתם מחכה פה. אין לי מושג מה את רוצה ממני, באמת. כל מה שביקשת, קיבלת, אני פה באמת עובד לצוד. תראי איזה שפה צריכה, באמת. חסה. אתה שואל אותי מה אני רוצה, ואז אני אומרת לך מה אני רוצה, ואז זה לא טוב, אז אני כבר לא מבינה מה את רוצה? מה בא לך? אני אומרת מה אני רוצה, אני אמרתי שאני רוצה שנצא. אני באמת עושה הכי טוב שלי, וואלה, את לא מרוצה לחיים. כאילו, תהי שנייה ברורה, מה שאת רוצה. תביא לי את זה בהודעה, כי בדיבור אז לא עובר מספיק טוב. אולי בהודעה כן תצליחי. אני לא יודע. מה את רוצה ממני, באמת? מה אני אמור לעשות?